היי חברים, כאן מר שיבולת, והיום אנחנו הולכים לשחק במשחק החדש של Call of Duty, הבטל רויאל שלהם שאמור לכאורה להחליף את פורטנייט, Modern Warfare Warzone. אז הרבה פעמים אומרים, המשחק הזה יחליף את פורטנייט, המשחק הזה יחליף את פורטנייט, כמו לדוגמה מה שאמרו בתקופתו על Apex Legends. אז תכלס, אמרתי, אני חייב לנסות את המשחק הזה לפחות, להגיד לכם את דעתי עליו, ולהסביר לכם מה הוא שונה משאר הבטל רויאלים שכרגע קיימים בשוק, איזה דברים חדשים הוא מביא, ותכלס, בואו נדבר שנייה על הגרפיקה שלו. המשחק שוקל משהו כמו 90 ג'יגה, יש לו גרפיקה מטורפת, ותכלס, כל כך כיף לראות משחק שאשכרה מנצל את המחשב שלי למלואו. שזה פשוט משהו שאין הרבה לאחרונה, וזה פשוט מגניב ברמות. אז שנייה לפני שנתחיל, תנו לי רגע להתנצל על זה שאם אני נשמע קצת מקורר או מצונן, זה בגלל שאני קצת חולה, אבל בכל מקרה אמרתי, נקליט לכם איזה קומנטרי, זה גם למה אין מצלמה. אז עוד משהו אחד, לפני שנתחיל, אם אתם אוהבים סרטונים שהם קצת יותר מגוונים, ולא בהכרח מה שאתם רואים תמיד בטרנדים של יוטיוב, אז תזכרו לשים לסרטון הזה לייק. ככה זה פשוט עוזר לי להגביר את החשיפה של הסרטון, וככה אפשר לעשות סרטונים שהם לא בהכרח מה שיש כרגע בטרנדינג. אז קודם כל המשחק הזה זה בעצם משחק כמו שאנחנו יודעים של Call of Duty. הוא יושב על המנוע של Call of Duty, ולכן יש כמה דברים מרכזיים שאנחנו צריכים להכיר. קודם כל יש לנו ארמור, מצד שמאל למטה אפשר לראות שיש לנו 3 ארמור, שזה בעצם ה-Body Vest שאפשר להרים, ואז יש לנו מתחת לארמור את החיים. החיים שלנו עושים regenerate אם אנחנו מחכים מספיק זמן, כמו בכל משחק Call of Duty, אבל הארמור שלנו לא עושה regenerate, זה למה צריך לשמור על עצמכם ולשמור שיהיה לכם כל הזמן ארמור. מן הסתם, כמו בכל משחק אחר, הנשקים הם גם עובדים פה על רמה של נדירות, ונשקים שהם בצבעים כמו סגול או צהוב יעשו יותר damage מנשקים כחולים או ירוקים. לפי דעתי, החלק הכי מגניב במשחק הזה זה בעצם האינטגרציה של ה... Special Components ושל ה-Kill Streaks. בעצם כמו שאתם רואים יש לי עכשיו Heartbeat Sensor ביד, שזה משהו שבעצם מראה את האויבים לידי במרחק של 30 מטר. דברים כאלה מאוד מוסיפים לחוויה של המשחק, כי הם בעצם לקוחים ישירות ממשחק של Modern Warfare, ממשחק של Call of Duty, אבל איכשהו הם כן מתאימים לאווירה של הבטל רויאל. בנוסף לכל הדברים האלה יש קווסטים שבעצם מזכים אתכם בכסף, ויש עמדות קנייה שאפשר לקנות שם גם קריל סטריקים, ואפשר לקנות גם דברים שמחזירים את החברים שלכם מהמתים, ודברים מהסגנון הזה. בעיקרון יש פה הרבה מאוד עומק, ואני לא הולך להסביר בעצם על הכל, אבל בעיקרון השאלה העיקרית שרציתי לענות עליה היא מה המשחק הזה מביא לג'אנר של בטל רויאל. אז במשחק הזה יש משהו שקוראים לו הגולאג. אחרי פעם ראשונה שאתם מתים במשחק, אתם בעצם מקבלים הזדמנות לחזור לחיים. ההזדמנות היא קרב של אחד על אחד מול מישהו אחר, ואם אתם בעצם מנצחים בקרב של האחד על אחד הזה, אתם מקבלים רידיפלוי וחוזרים למשחק. מן הסתם זה קורה רק בפעם הראשונה שאתם מתים, ובפעם השנייה אין לכם את הצ'אנס הזה. אז עכשיו אחרי כל ההתחלה הזאתי, תכלס המשחק הזה יש המון פוטנציאל, אני פשוט הולך להראות לכם קליפים מהמשחק שאנחנו שיחקנו, פשוט תהנו מהמשחק ותגבשו דעה משל עצמכם. אז זהו, אני מפסיק את הוויס אובר, פשוט תהנו. אלוהים נשמו, וואו, אוו, הוא הפחיד אותי. מה אתה איתו? הוא עליך? כן אחי, קח לו את הנשקים. הוא הפחיד לי את החיים. אסקל, יש פה מישהו? איפה? במכונית, איפה? נו מה? נו מה? הוא יצא? כן. איתו, רוצה, יש לי משהו איתי. פה מסכת גס ואסולט רייפל. מה זה אומר? מסרת גז זה אומר שאתה יכול לקרות בזון קצת. הגיוני. יש לי heartbeat sensor. אני מחפש איפה הם לפני שאני מסתער, יש שם מישהו. יש פה מישהו? איפה הלכת? פה מאחורה ראיתי אותו שילד.
אני בא. שמתי שילד עצמי, דקה. הם זזו, זה שניים. איפה? פה מאחורי הקיר, אני עולה למעלה בשביל לפתור בהם. אחד בצד ימין ואחד פה. הוא למעלה, הוא למעלה, הוא למעלה. הרגתי. בוא, תחי אותי, תחי אותי. למטה, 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 אחורה. אני בא לך. איזה גבר על מהחלל. נייס. יש שם מישהו? חולת עירייה הזאת, תקשיב, צצה. שנייה, יש לי ארבית סנסור? פה יש שתיים. איפה? טוען? יש שם עוד אחד. כן, אני גם צריך לטעון. אוקיי, הוא בורח. שנייה, אני טוען. הוא בורח, אני רואה אותו בהארדביט סנסור. אה, סבבה. לאן הוא בורח? כיוון כללי צפון כזה. בוא נראה. הנה הוא פה, הוא פה מאחורי הקיר הזה. מה, הארדביט סנסור הזה מוגזם. זה אקי, מה זה? נשבע שכן. אני חייב להפסיק לעלות על מקומות כאלה. אני עולה למעלה ואז כולם יכולים לראות בי. נו מה, אתה רציני? מה אני רוצה? Self Revive Kit, זה חשוב. UAV ו-Armor Plate Bundle. מה אתה אומר? UAV טוב ומה? Armor Plate Bundle, זה נותן לך 5 Armor Plateים. שם UAV. אתה רואה שיש שם אנשים? כן, יש שם מלא. אתה נלך אליהם? בטח. כמה, 3 אחי? עברתי מלא. כן. הנה, אני רואה אותם, אוקיי. הנה הם פה לידינו, ממש לידינו, הם למעלה כנראה. שנייה. אז בואו נתכנס. הם שמה. הנה הם! אה! טוב, אני טוען. אני אחזיר לי את השילד, רגע. אני אשים UAV? כן, וואו, כן. יש לי UAV. ממש כן. אוקיי, יש פה סנייפר, שאני שוקל אם לקחת אותו, אבל לא בא לי. יש לי סנייפר, אז עזוב, אין צורך. אופה, כסף. לייט. הנה הבחור פה, אתה רואה אותו? איפה? פה. פה שמאלה. כן. הוא לבד. אני בא אחריך. שנייה. אני בא. אני לא רואה אותו. כן, נגמר ה-UAV. לא, אני לא רואה אותו בהארדביט סנסור גם. איך נכנסת לשם? מהדלת. איפה הוא רואה את הדלת? יש פה אנשים. אני בא לך. אני ב-UAV. סוגרים עלינו, אנחנו חייבים... אתה יורה? זה מראה לי שאתה יורה, מגדיל. כן, אני ראיתי. אני
אין לי אמו. מי מת? מת? יורה עלינו. למעלה, למעלה, אחי. אה. בא גז, בא גז. בואו, בואו, בואו. אני סופג אש. אני איתך, אני איתך. הוא צריך זה. תעזור לו? אני בא לעזור לו. שהוא יגיע, שיגיע, שהוא יגיע, שהוא יגיע אלינו. יכול לעשות דבר כזה? למה אפשר לקחת אנשים? קר, תחי אותו, אני נגד, יש לי סטייפר. תקנה איזה UAV או משהו. כן, אני קונה UAV. עוד ארמור פלייט. ארמור פלייט מביא לך פול לכולם. שנייה, אני אשים UAV. שם UAV. מאחורינו. מאחורינו! הוא פה, לפי דעתי, בתוך ה... בתוך ה... פה בפנים. הרגת? אופי. אתם רוצים לקחת רכב? רכב. לא, רכב... טוב. איזה זה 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 זה. פשוט תיסע לזון. לא לתוך עת. יש פה מקום לקנות, אני אשים את ה-UAV שלי ואז אני אקנה עוד אחד. יש פה מישהו? ליל ען תערי שחקי אוול. אני מת, אפשר לשמוע אותם אחרי שהם מתים. איי, התחיל לקלל אותי. איך אני זורק רימון? עם ארבע. ארבע? שמתי UAV, קניתי עוד פעם UAV. יש ברכב מאחורינו, מאחורינו רכב. מאחורינו? אוהבתי אותו. הרגת? מת? בוא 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 בוא, יש את הזה. דקה, לקחתי את הכסף, אני קונה, שנייה אחת. אין לי יותר מסכת גז. פאק. אני איתו בשיחת גז. סבבה. קניתי עוד UAV. טוב. בואו נעבור. אוקיי, כולם מצד שמאל שלנו. כן. לפחות נהיה בזון. יש שם בביי, בביי. יש שם הרכב. אוי ובוי חזקל, תיזהר, פיגוע דריסה. זהירות, זהירות. דרס אותי! אל תדאג, אנחנו ננקום בהם. טקטי. אני מרסס, ונגמר לי האמו. ליטון, ליטון, ליטון. דאבל קיל, לטס גו! וואי, יש לו כסף, שיעשה לך ריבייב. איך אני עושה סף ריבייב? ריבייב הים, ריבייב הים. עם F. Go to shop, ריבייב הים. הוא יכול לשלם $4,500 ולעשות לך ריבייב, שתעשה רידיפלוי מחדש. תעשה אלט, תלחץ אלט, חזקל. אלט? זה בעצם מסמן את השופ הקרוב ומבקש ממנו להחיות אותך. ביי הים, ריבייב. אתה חי? כן? מדהים. אני בא אליכם. יש פה מישהו? אני בא אליכם. וואי, אחי, קלוט ימין למעלה, יש עוד 5 אנשים, אנחנו 3, זה אומר שיש 2 מולנו.
יש לי ויפן רק, אני בא. קח, קח את הגופה של הבחור שהרגתי. כן, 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 כן. אוקיי, אני קונה UAV, ככה אנחנו נוכל לראות את השתיים האחרונים, זה הולך להיות ממש שימושי. עוד אחד, מדהים. הם פה, הם פה, שניהם פה, בואו ננסה, אחד מת, יש רק אחד בחיים, הוא כנראה יחיה את השני. דקה אני שם פלייטים, הם שם, הם שם, מאחורי הקיר, הנה פה, כן הוא מחיה את השני, הוא ב-0 HP, הוא בכלום! אני בשוק, 12 קילים, אשכרה ניצחנו. אה ניצחנו? פאקינג היי. אחי. איזי גיים, אני אומר לך. מה, איזי רצח, 12 קילים, אה? לא, לא. אין ממורי, ואז הוא כותב את כל מי שהרגנו. איזה ענק. אז זה בעיקרון Call of Duty Warzone, משחק חינמי, אני מאוד ממליץ לכולם לפחות לנסות אותו, הוא ממש ממש נחמד. כמו תמיד, אני הייתי מרשי בועץ, אתם הייתם אתם. עד הפעם הבאה, יאללה ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם. תראו חברים כי השם הוא מותג ואני פה יושב מאושר עד הגג. בום והשגתי את הבטל רויאל כבר והלובי אומר לך קל. תקשיב לי פה טוב כי זה המצב, פתחתם תיבה והלוט פה נגנב. בסופו של דבר את הפוד פייד לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.